כולם משוגעים, מאבדים ברקסים, לא מאופסים על החיים, ביט טסטים עולים, יורדים מהפסים עושים פשע, ישראלים מהירים ועצבנים תשע, ולא צריך כרטיס להיכנס לסרט, המציאות עולה על כל דמיון וגם נושכת, פוליטיקאים מבטיחים וקריינית אומרת, אחרי הפרסומות תהיה אחרת, סרט. זה לא עולם, זה בית משוגעים, כולם כספורטים, וגם אני שרות על החיים, משימות חכים וריחולים, כולם כספורטים, בסוף הכל שקוף מול אלוהים. אתה לא מוכרח ללמוד את התנ"ך בשביל לדעת שאסור לרצוח, שלגנוב זה לא טוב, שצריך לכבד את ההורים לא לשכוח, האישה זו ברכה, ילדים זה שמחה, איך תאהב את האחר ובקושי אוהב את עצמך. זה עולם, זה בית משוגעים, כולם כספורטים, גם אני שרות על החיים, משימות חכים ואיחולים, כולם כספורטים, בסוף הכל שקוף מול אלוהים. שיש פוליטיקה ורעש, הטרור החדש, חיים פה על החרב וכל יום זה מלחמה, שחיתויות בצמרת, אדמה בוערת ורק הבעיות רובן מקום המדינה, אז פותח את העיניים ומבין את המצב לבד, ישראלים אנחנו שבט אחד, ולמרות המחלוקות האמונה בליבי לעד, שעוד מציר לכל דרו שעבר.